שלום לכולם, פדיקסול כאן, ברוכים הבאים לעוד פרק של סיפורים פדיקסול. כמו ששמתי לב, אהבתי את הסיפורים הקודמים והבאתם לי מלא לייקים, הרבה תגובות טובות קיבלתי והרבה צפיות. אז אני אמשיך לעשות את הסיפורים האלה, וכן, בואו נתחיל. טוב, אז כן, הכל התחיל ככה. בית ספר, יום מדהים. עכשיו, יש טיולים בבית ספר, ואנחנו, אני אראה בכיתה י' א', בעוד מהצבא, אתם יודעים, צו ראשון, הכל, אז יש כמו גדנה, שבעצם חיקוי של הצבא. זה לא בדיוק צבא, זה כאילו מתאר מה עומד להיות בצבא. אז הלכתי לשם. אני מצטער על הרגע הזה. עכשיו, אתם יודעים, ימים לפני הטיול, כולכם בלחץ, ואתם... מה לעשות? מה אני עושה? מה לקחת איתי? אולי אני צריך לקחת פלאפון? אולי קונדומים צריך? אתם לא יכולים לדעת. אי אפשר לדעת מה יהיה שם. עכשיו, כמו שאתם יודעים, כמו בכל טיול, יש מקלחות, יש אוכל, אבל... מי באמת מתקלח בטיולים? תסבירו לי. פעם האחרונה שנכנסתי למקלחות בטיול, אני מתקלח עם תחתונים, אני לא כמו אלה שולפים ואתם רואים כל מיני חברים כאלה בין הרגליים. אז אני התקלחת, אתם יודעים, כיף לי, וכל מה פותחים עליי את הדלת. כל הזמן כזה, אוי, שלחן, אני מצטער, אל תשים לב לשמולי. עכשיו, איך, כל פשוט מגעיל. מה זה, אני לא מתקלח בטיולים. גם זה חודש, אני לא מתכנס למקלחות האלה, שמסובבים משם רגליים שלישיות אצל כל ילד שם. עכשיו, הם לא דינוזרים, אתם יודעים, זה לא ממש צינור. כמו של אח שלי בן השלוש. כמובן לא התקלחתי שם, נכון, זה נשמע קצת מגעיל, אבל תנסו להבין את זה. לא, לא, לא שום שמוליקים, לא מתאים. אז הלכנו לשם עכשיו, אתם יודעים, באוטובוס, אתם יודעים את השטויות האלה. היה כיף. באמת, כשהגענו לגדנה, הבנתי כמה כיף היה באוטובוס. עכשיו, ישבתי ליד ידידה שלי באוטובוס, ניסיתי לישון, והיא לא נתנה לי. לנסות לישון, לא להצליח. עד שסוף סוף נרדמתי, היא עירה אותי, כי ראתה פרות בחוץ, אוקיי? יו, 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 ריין, תראה! כן, במבטא אנגלי כזה, או, תראה, פרות. פרות שיש להם בובו. אוקיי, הגענו להגדנה, עכשיו כולם לקחו את זה בצחוק. זה מצחיק, יהיה פה צחוקים וזה. פתאום עלתה, לא יודע, מפקדת, או שקראו לה ממם. מפקדת פלוגה? לא, לא, מפקדת מפקד... מה זה משנה? בת בליה. אז היא עלתה לאוטובוס וכולם התחילו לצחוק כזה, ויאללה איזה כיף עומד להיות. אז היא התחילה כזה, שלום לכולם, אני אהיה איתכם בגדנה. אף אחד לא כזה התייחס אליו, אז התחילה בעצבים כזה. יואו יואו, אתה שם מאחורה! תסתום את הפה שלך, או שתעשה 20 שכיבות צמיחה. כאילו מה, את רצינית איתי? אפילו התחלנו את הגדנה. אז ירדנו ואנשים הבינו שזה לא עומד להיות כיף. אמרו לנו, תוריד את התיקים ותעשו עם הידיים כמו צורת יהלום. לא יודע מה בדיוק היא רצתה. לעמוד זקוף ולעשות וי כזה עם הרגליים. כולם צחקו והיה מצחיק, כולם כזה צחקו על המפקדות, כאילו מה, אתם רציניות, מה, זה לא... זה כולה חיקוי של צבא. עכשיו, מה שהיה הכי כיף בגדנה זה הלילות. הלילות זה היה, כולם בעייתיים שם, כולם עשו בעיות, זה היה מצחיק. אחרי המסדר הם בעצם חילקו אותנו לקבוצות ואני פחדתי שאני אהיה עם ילדים שאני לא מכיר. הרי יש לי שם רק חבר אחד שהכרתי ופחדתי שהוא לא יהיה איתי. אז הביאו, לא יודע, כל המפקדות שם היו שחומות, אני לא צוחק, כאילו בלי כוונה להיות גזעני, כל המפקדות הגדולות היו שחומות אור. לא אגיד קושים, זה לא מחבר. היא באה והתחילה בעצבים, כולם כזה מעמד פגרת, אני אלך באמת נקשיב לך. עכשיו הבנות לקחו את זה, מה זה ברצינות? קדימה, צעד 1-2, הבנות עושות את זה. אנחנו צעד 1-2, הבנים הולכים לשירותים. כאילו, מה את רוצה? נראה באמת שנעשה את זה. אז שמו אותי בקבוצה עם כמה... עם כל הילדים הבעייתיים, בוא נגיד ככה. עכשיו, לא יצאתי עם חבר שלי, אבל נשאר מקום אחד בקבוצה. ותנחשו מי בא, הילדה השמנה מהשכונה. סתם, סתם. הביאו את חבר שלי. וזה היה... הוא הביא לי קריצה כזאת. בחיים שלא הרגשתי מחורמן ככה. אז התחילו לעשות עכשיו, אם אתם רוצים ללכת לאיזשהו מקום בגדנה, אומרים לכם, יש לכם 10 שניות, זוזו, פשוט צריך לרוץ, ולצור, כן, 10 שניות, המפקדת, 10, ככה עד אחד, ולעצור איפה שאתם עומדים, לא משנה איפה אתם נמצאים, בלה-לה-לנד, בסופרמרקט, באמצע לשפשף או משהו, לא אכפת, פשוט תעמדו במקום אחרי 10 שניות. אני הרגשתי טמטום טוטלי, ואחרי היום הראשון פשוט רציתי ללכת לבית. עכשיו, ביום הראשון לא התחילו עם שכיבות צמיחה והכל.
הם פשוט התחילו עם המסדר, רק בערב הם עשו לנו כמו איזה טקס כזה, לא יודע, טקס, לא יודע בדיוק מה זה היה, שהם התחילו כל מי שמתחיל לדבר או עושה משהו, שבע סכימות, שכיבות צמיחה ולבנות שלוש. המשיך ככה כל היום, הראו לנו איפה חדר אוכל, לקחו אותנו לאוהל, אני ישנתי ליד חבר שלי, איזה כיף זה היה, כל הלילה ליטפתי. היה כיף. ואז הוציא אותנו מהאוהלים, והם אמרו לנו, קחו איתכם בקבוק מים, שהבקבוק מים יישאר כמו הנשק שלכם. בקבוק מים זה כמו נשק עכשיו. אם אתם עוזבים את הבקבוק מים, אתם מקבלים, לא יודע, נכנסים לכלא צבאי, לא יודע מה, בשביל מה, זה כולה בקבוק מים. אם אני יכול לראות איתו, חדנו להחזיק את הבקבוק כזה כמו נשק, טוב, ידעים, נמה לא, יש לי נשק, וכזה לראות עם הבקבוק מים, והמפקדת, לא יודע, אין לה שום מושג מה עשינו. וזה היה כיף ומצחיק. עכשיו, אני יצאתי לגדנה גם בגלל שהיה מטווחים, שזה בעצם לראות בנשק. עכשיו, אני משחק במשחקי יריות כל יום, כל רגע בחיים שלי. אז יאללה, בוא נתנסה, מה, ככה נראה בנשק, מה, אתם יודעים, כמו CSGO, נזרוק סמוקים, פלאשים, נבין משהו, נטעם איזה קמצוץ מהיריות. זה לא הלך ככה במטווחים. אז ככה עבר כל היום, 10 שניות, רוץ וזה, והאוכל שם אכיל, אבל לא אכיל. זאת אומרת, זה תלוי. הצלחתי לאכול שם, אבל תודה לאל שהיה מנה חמה. באמת, תודה לאל שהיה מנה חמה. היו מצבים, כאילו יש לכם מיוחד בוקר, ערב וצהריים, אני התבלבלתי בסדר כי אני איש כאון. יש מצבים שאוכל לא טעים. עכשיו בבוקר אתם אוכלים, כזה מביא לכם ג'לי, או שוקו, מדי תלוי, לא יודע, אני מתוסבך. בצהריים מביאים לכם עוד פעם שוקו או ג'לי, וגם בערב שוקו או ג'לי. עכשיו אם אתם יוצאים לגדנה, שתהיו בכיתה י' א', אל תשתו מהשוקו שם. אני נשבע לכם, בחיים שלי לא ישבתי בשירותים ככה. עזבו את זה. לא יצאו גושים. יצאו קסאמים. זה היה כל כך חזק. כל נוט קטן, זה היה באמת כאילו פיצוץ קסאם על העיר. אז כן, גם חבר ששתה מהשוקו, אנחנו לא רצינו לאכול, אז פשוט לקחנו שלוש שקיות שוקו איתנו. חזרנו לאוהל, זה לא בדיוק אוהל, זה אוהל של איזה 20 ילדים שם. אז נכנסנו לאוהל, התחלנו כזה לשתות. אתם יודעים, שותים את השוקו הראשון, בונה, טעים. מתחילים להרגיש כזה כמו בצבוצים כזה בבטן, כאילו, משהו לא בסדר. אבל יאללה, מה, רעבים, שתינו עוד שוקו. אני וחבר שלי ישבנו בשירותים ככה איזה חצי שעה. זה הדבר הכי מזעזע. אנחנו פשוט עשינו שם איזה דאפסטפ כזה עם ה... עם הנודים כזה. היה כיף, היה... אני לא רוצה לחזור על החוויה הזאת בכלל. אז אחרי הארוחת זה, הלכנו לטקס הזה בערב. ואז התחילו עם השכיבות צמיחה. עכשיו אני לא יכולתי, אני פשוט התפוצצתי מצחוק. חבר שלי קצת כופף את הברך, שבע שכיבות צמיחה. הוא מצמת, שבע שכיבות צמיחה. על כל דבר קטן, עומד לך, 20 שכיבות צמיחה. זה בטח על המפקד. לא עומד לעמוד לכם מהמפקדות שם, תאמינו לי. אני ציפיתי ככה, אני אתחיל להתעסק איזה מספר פלאפון. וכל מה שהעסקתי, זה 200 שכיבות צמיחה ממנה. זה מה שהעסקתי. ישבנו שם ואני צחקתי, לא אכלתי. כל פעם חברים שלי הורידו אותם לזה. אתם אחד המפקדות, תעשו אותי מה זה בעצמים. בוא, מה, אתה מצחיק אותך? תספר לי מה מצחיק אותך, שאני אצחק איתך. אמרתי, לא רואים שאת חייכת, מה את עובדת עליי? תראי איך את מורידה אותם, את רוצה שאני לא אצחק? אתה תשום את הפה שלך ולא תענה לי? אני פה המפקדת, תרד לשבע. אמרתי לה, על מה, על זה שצחקתי? והיא לא ענתה לי, והיא ויתרה לי על השבע. עכשיו, הגענו ללילה. עכשיו, בלילה המפקדת נשארת איתכם באוהל עד שאתם נרדמים. כאילו, במרכאות נרדמים. אז אנחנו עשינו את עצמנו ישנים, ואז שיצא מהאוהל, התחלנו להפעיל שירים, התחלנו חטיפים ובמבות, והתחלנו לזרוק על המפקדות במבות שהם חזרו לזה. עכשיו אתם לא מבינים, כל המפקדות שהיו בגדנה התנחלו לנו באוהל מרוב שהיינו בעייתיים. עכשיו אני לא עשיתי בעיות, פשוט ישבתי מתחת לשמיכה וישנתי, כאילו עשיתי את עצמי יושב, אבל צחקתי. אז לילה ראשון לא הרבה צחוקים באוהל, עכשיו בשאר הלילות נהיה קצת יותר כיף, למשל בלילה האחרון. עכשיו אנחנו עשינו מלא בעיות, שמנו שירים וישבנו ילדים מהאוהל השני ובאמת נדפקו. אז הם החליטו לעשות איזה עונש קבוצתי, שכל האוהל צריך לצאת בחוץ עם המדים ולעמוד, והם יחליטו מה עושים, והם יכניסו אחד אחד לאוהל. עכשיו כולם התחילו לעשות בעיות, אני לא יודע איזה סיפור היה שם שהם בעטו לתלמידים שם, כאילו שהיו איתי באוהל במיטות כזה על הראש, שהם התחילו מה זה להתעצבן. מה אנחנו כלבים? שאתם ככה, מה? אתם ככה בועטים לנו בראשים? וממש היו ממש בעיות שם. עכשיו אני הייתי ער, אני כן צחקתי, והם העירו את כולם. בעצם החבר שלי נרדם, מה זה נרדם? נחר מרוב שהוא נרדם, והעירו אותו. עכשיו אני עשיתי את עצמי יושן, עשיתי כאילו אין לי מודעות מכלום. יאללה תקומו, מה קורה?
אני חלמתי על חדי קרן, אני אין לי מושג. לא יודע למה אני עושה מפתע של ערבי. לא יודע. כיף אבל. אוכלים, עושים ריצות, עכשיו מלא מלא אימונים למטווחים. כל הזמן אותם אימונים, איך להחזיק את הנשק, איך זה. עכשיו עם כל הזמן נעימו עלינו, אם לא תקשיבו, אתם לא תראו בנשק. עכשיו גם הילדים הכי בעייתיים, אלה שרצו בעירום, אלה ששיחקו עם הדינג דונג כל היום, שעשו רק שטויות ובעיות ולא הקשיבו לאף שיעור של הנשק, ירו. עכשיו למדנו ואמרו בוא נעשה לכם בוחן וגילו לנו את התשובות, כאילו המפקדת גילתה לנו ואמרתי איזה בוחן. בטוח כולם עכשיו יודעים לראות בנשק. אז הגענו למטווחים, זה היה היום לפני האחרון, ואני אמרתי יאללה כמו במשחקים, ניתן כדור ככה, לא, נשק לא יזוז הרבה, זה לא יכאה ויאללה נפגע בראש, מה בעייתי. עכשיו זה לא הלך ככה, עכשיו אני אמרתי יאללה בקלות ניתן כדור, נתנו לנו 5 כדורים, יאללה מה, לא נשמע לי בעייתי לראות בנשק. עכשיו, כשנתתי את הכדור הראשון, יש שדף על הכתף. אני ניבלתי מהעדף הזה, ופשוט ריססתי, אוקיי? זה היה כזה, כדור אחד, ניבלתי, ופשוט לחצתי על כל שאר הכדורים, ואז תודה לאל שנמר הכדורים. כי הייתי מרסס כמו מוחמד, כמו אלאו אכבר הייתי עושה שם. ומה זה התבאסתי? כאילו מה, לא יצא לי, לא הייתה לי הזדמנות לראות בנשק כמו בן אדם. פשוט יריתי, ניבלתי וריססתי את כל הכדורים שלי. אז נגמרנו במטווחים, חזרנו ללילה האחרון, כל הזמן אותו אוכל מגעיל, כל היה דוחה. ובלילה האחרון, בכלל, זה היה הלילה הכי מצחיק שהיה לי. עכשיו, הם התחילו כזה להגיד, די, מספיק כבר, זה כבר לילה שלישי שאנחנו לא ישנות בגללכם. די, נמאס לנו, ואין לי כוח יותר, ובאו המפקדת, ועם אמא של המפקדת, ועם אמא של המפקדת, ונחלו לנו באוהל, כדי להשתיק אותנו. די, לא היה להם כוח, לילה האחרון, יאללה, שיעשו בעיות, הלכו. עכשיו, אחת מהם באה לנו כזה, די, אתם ילדים בוגרים, אתם עוד מעט בני 17, די כבר, קצת בגרות, תראו בגרות, תחשבו מה שיוצא לכם מהפה. ואז מישהו דפק גרפס, זה היה כל כך חזק, שאני התפוצצתי מצחוק, ואני צוחק בשקט, אני לא יכול, פשוט צחקתי. היא לא יודע אם היא נפגעה מזה, היא פשוט יצאה מהאוהל ולא חזרה יותר, לא יודע מה, נפגעה אולי. עכשיו, גם בגדנה יש לכם, כל קבוצה יש תורנות מטבח. זה הדבר הכי סבל שהיה שם, ואלה, החיים, המפקד מטבח שם, הוא כל כך רע. פשוט נקודה אחת על הצלחת, הכל מההתחלה. אז אמרתי לכם, אני הייתי עם הילדים הבעייתיים, אחד מהם מתעצבן, לקח ביצה, ככה באמצע הערב, ודפק לו בראש. כאילו, מה אתה רציני? כאילו, מגיע לו, כי אני לא אגיד לכם שלא. הוא היה רע, הוא היה באמת בן אדם רע. והביא לו פשוט ביצה על הראש, והלך, אכל פנימה גם מתי שלא אמרו לנו לאכול, פשוט נכנס ואכל, לא שאל אף אחד, והשתיק אותו, פשוט השתיק את המפקד מטבח. והיה מצחיק, זה היה כזה לשמוע שהוא דפק לו ביצה על הראש, והמפקדות במקום לעצור את זה, הם פשוט צחקו על הטבח. אז ביום האחרון אומרים לכם, סדרו את כל המזרונים, סדרו כל מה שצריך, להחזיר לכל אחד מקבל תפקיד, לנקות שירותים, לנקות, להחזיר את המזרונים, את המדים. אז אנחנו עשינו את המזרונים, עכשיו חבר שלי הוא ענק, יותר מדי גדול, ממש ענק. זה היה שזה, היה איזה חור בין המזרונים, אמר לי אי אפשר להיכנס לשם. עכשיו אני ברוב טמטומי, אמרתי לו שכן אפשר, ניסיתי להוכיח לו, בוא נגיד שנתקעתי שם, לא יכלתי לזוז, פשוט נתקעתי שם. הביאו את ידידו, הביאו בנות לפה לצחוק עליי, הביאו את המפקדות, מה לא היה שם? מה עשיתי? לא יכלתי לזוז. לא יודע מה קרה, נראה לי פתאום התחת שהתנפח בפנים ופשוט לא יכלתי, נתקעתי. הם צחקו והיה להם כיף. זה היה סיוט, זה היה פשוט סיוט. וזהו, ביום האחרון עשו לנו קצת, שימו בוץ על הפנים ולא יראו אתכם וכזה, חיים בסרט כזה. ואני פשוט חיכיתי לרגע שיקחו אותי לאוקטובוס. אני רציתי כבר ללכת לאוקטובוס. אין לי כוח יותר. אז המפקדות שם, אני כל מיני רציניות, כל פעם, גם שהן רוצות לצחוק, עם איכשהו מחזיקות את עצמם. וביום האחרון המפקדת אמרה לנו שהיה מצחיק והיא ניסתה כל כך הרבה פעמים לא לצחוק, ואנחנו הקשינו עליה קצת. כן, כאילו זה היה בקיצור הגדנה, זה היה כזה חוויות. להיכנס לשירותים שם, לא כזה חוויה. אני אפילו התרעתי איזה ילד עם הקול הפדופילי שלי, חושב שאני אחד המפקדים, אז הוא ברח מהשירותים. מגניב. מגניב. וכן, זהו בכללי, המקלחות שם, היו שם ילדים עם כל מיני גדלים. זאת אומרת, אם תרצו לראות גן חיות, תנסו למקלחות שם. תהנו.
בהשתתפותנו. וזהו, חזרנו לבית, ובאמת, מלא חוויות, הלילות כמובן, לא מהימים, כל הזמן, לרוץ, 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 ומי היה כבר כוח. גם שכחתי, יש להם במדים, אסור לכם לסגור את הכפתור האחרון, זה מעיד על התאבדות, זה מעיד על בעיות ועל רצון התאבדות. עכשיו אתם יודעים, אנחנו כמובן סגרנו את הכפתור הזה, וניסינו לבדוק מה המפקדת תגיד על זה. אז כולנו, כל הקבוצה כזה סגרה את הכפתור, והגענו למסדר, לא אהבו את זה, בכלל לא. מה אתם עושים חבורה של מטומטמים? זה מעיד על התאבדות, זה מעיד על רצון למות. די כבר, מספיק, מה אתם עושים? תורידו את זה, וזה היה מצחיק, זה היה כזה, מה, את רצינית כאילו? אז עשינו כאילו אנחנו עומדים להתאבד, וכזה, לא, אל תתאבד, קודם כל תסגור את הכפתור, ואז תקפוץ. כזה שטויות כאלה, עושים בעיות. זהו, חזרתי הביתה, ראיתי פה בלונים בבית, כאילו, שהם עשו שעזבתי, ואז שבאתי, אמא שלי התבאסה, אמח שלי. ובאמת, תודה רבה שצפיתם, ואם אהבתם, תעשו לייק וסובסקרייב, אל תשכחו. זאת אומרת, מביא לי מוטיבציה, ונותן לי להמשיך לעשות את הסרטונים. ותכתבו תגובות אם אתם רוצים שאני אשפר איזה משהו בסרטונים, או שמשהו פה לא מסתדר לכם. ואני כמובן, לסרטונים הבאים, בטוח אתטפל בזה. תודה רבה שצפיתם, מקווה שיהיה לכם יום נהדר, ואם אתם רוצים עוד סיפורים, כמובן תעשו לייק לסרטון. תודה רבה, שיהיה לכם המשך. שלום לכולם, פדיקסול כאן, וברוכים הבאים לעוד פרק של סיפורים עם פדיקסול. כמו ששמתי לב בסיפורים הקודמים שעשיתי, קיבלתי כל כך הרבה צפיות, כל כך הרבה לייקים, כל כך הרבה... ברצינות. שלום לכולם, פדיקסול כאן, וברוכים הבאים לעוד פרק של סיפורים עם פדיקסול. כמו ששמתי לב... שמתי... שלום לכולם, פדיקסול כאן, כל כך קשה.